אומר הזוהר הקדוש, אלה המשפטים אשר טסים לפניהם. פתח רבי שמעון ואמר, ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם, תרגום, ואילן דיניה דיתא סדר קודמאון. אלה או אותם סידורים של הגלגול, דיני הנשמות שנידונו כל אחד ואחד לקבל עונשו. רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו, אילן דיניה, פירושו של דבר, מה שאתה רואה, שהאדם מתגלגל עליו בחיים שלו צרות ויסורים ובעיות. כל הדינים והמשפטים שרואים עכשיו לבן אדם בעולם הזה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אל תחשוב שהדבר הזה זה מהגלגול הזה בלבד. די תסדר קודמאון. מה הפירוש של הדברים? הדבר הזה זה כבר קודמאון, בארמית קודמאון פירושו של דבר. זה כבר משהו שהיה מקדם, בגלגול הקודם של הבן אדם. היה לו משהו מסוים שהוא צריך לתקן והוא לא סיום את התיקון שלו. ולכן הוא חזר בגלגול, וזה המשפטים שאתה רואה, כל מה שנעשה בפועל. זה בגלל הגלגול הקודם שלו. בשביל לבוא להמחיש את הדבר הזה, ניקח דוגמה אחת. במעשה שהיה על אור שבעת הימים רבנו ישראל בעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, זכותו תגן עלינו והכל ישראל. פעם אחת המאגיד ממזריץ', רבי דב בר, הגיע לבעל שם טוב הקדוש, כאשר הוא התקרא אליו, אמר לו מורי ורבי, תלמד את יסוד הגלגול מה זה. אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, אני אשלח אותך לאיזה מקום. לאותו מקום יש שם אילן עם מעיין שעובר תחתיו. אבל תבטיח לי שמה, אתה תעמוד בצד ותסתכל מה שמתרחש שמה ולא תוציא מילה והגה ולא תדבר ולא ת, לא תגיד לאנשים שום דבר. כל מה שתראה באותו מקום, תראה, תהיה בשקט, תשב בצד ותחזור אליי ותגיד לי מה ראית. אמר לו רבי דב ברא, מגי ממזריץ', אני מבטיח לך מורי ורבי שאלך ואראה ולא אוציא שום מילה והגה. באמת כיוון אותו הבעל שם טוב להגיע לאותו מקום והנה המגי ממזריץ' שהיה קדוש עליון, שלא סתם הבעל שם טוב הקדוש קירב אותו הגיע לאותו מקום והוא ישב שם בפינה אחרי אחד השיחים והוא מסתכל והוא רואה את המעיין שעובר מתחת לאילן ואת האילן שעליו דיבר הבעל שם טוב הקדוש יושב ומסתכל, מחכה לראות מה יתרחש, מה יהיה פתאום מגיע שר חשוב על סוס אביר מגיע לסוס, יורד שם באותו עץ, באותו אילן יורד לשתות מים מהנהר, אוכל קצת ארוחה קטנה ונהנה מאותו מעיין שעובר שם מים נקיים אבל אותו שר מסכן לא שם לב הארנק נפל לו, נפל לו שם בצד, וכאשר הארנק נפל לו בצד הוא לא שם, לא שם לב לדבר הזה. מה שקרה, אותו ארנק היה מלא בכסף, אבל אותו שר עלה לסוס בחזרה והמשיך לרחוב כדרכו. והמאגי ממזריץ', הבעל שם טוב אמר לו, לא משנה מה תראה, לא משנה מה יקרה. המאגי ממזריץ' יכל להגיד לו, כבודו נפל לך ארנק, תרים אותו, לא אמר כלום, כמו שאמר לו הבעל שם טוב הקדוש, ככה עשה. פתאום אחרי כמה רגעים מגיע בן אדם אחר. בן אדם אחר מגיע לשם, יושב שם באותו מקום, שותה מהמים, ופתאום מה הוא רואה? מסתכל, רואה ארנק, מלא בכסף. בן אדם היום אבסורד, עד השמיים, לקח את הארנק הזה עם מלא הכסף והלך. מה גיל ממזריץ' לא יכול להגיד כלום. אחרי כמה רגעים מגיע בן אדם שלישי בסיפור. הבן אדם השלישי מסכן, איזה אחד כזה נראה אני. אני, ובקושי אוכל, בקושי שותה, נראה בן אדם מסכן. יושב באותו מקום, שותה מים, אוכל את הפת החרבה והיבשה שלו. ואחרי כמה רגעים פתאום היא מי מגיעה, מידוענו השר שנפל לו ארנק עם הוא כסף. המאגי עם רואה את הדבר הזה, ומתפלא, מגיע אותו שר, מה הוא הולך לעשות לאותו עני. הרי לא אותו עני לקח את הארנק של הכסף, הבן אדם השני לקח את הארנק של הכסף. אותו שר נותן בעיטה לאותו עני שנרדם, הוא אמר לו, קום. הוא אמר לו, מי אתה? הוא אמר לו, אני שר פלוני ואלמוני מהממשלה, שר חשוב ביותר. הוא אמר לו, תחזיר לי את הארנק שלי שמלא כסף, נפל לי פה. אמר לו, איזה ארנק? אני לפני כמה רגעים באתי, שתיתי מהמעיין פה מתחת לעץ, אכלתי, שתיתי, וישבתי פה, לא נגעתי כבודו בשום ארנק, לא ראיתי שום ארנק. אם הייתי רואה, הייתי מחזיר לך. אותו שר היה עצבני, אמר לו, תשמע טוב, או שאתה מביא לי את הארנק מלא בכסף, בדרך יפה וטובה, או שאתה תביא לי את הארנק שלי שמלא בכסף ודרך לא טובה. אותו אני באמת מסכן, הוא ידע מה לעשות. לקח אותו שר רבותיי, מקל והתחיל להכבצ לו ולהכות אותו ולנסות לעוצר ממנו את הארנק שלא נמצא אצלו. והבן אדם היכה אותו עד זוב דם, עד שהבן אדם מתעלף ומסכן בסוף ראה שמה, חיפש ואין לו לא ארנק ולא כסף, לא דובי ולא יער. המאגי ממזריץ', רבותיי, רואה את כל הסיפור הזה ולא יכול להגיד מילה. הסתיים כל הפרשה, כל הסיפור. המאגים עם חוזר אל הבעל שם טוב הקדוש, כולו בהלם, פלא עצום. למה הרב אמר לו להגיד? למה לא לעשות סדר בדבר? הגיע לבעל שם טוב הקדוש, אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, נו, ראית מה קרה שם? אמר לו כבוד הרב, לא הבנתי איך יתכן כזה דבר, למה אמרת לו לא להגיד להם? אמר להם עכשיו אני אסביר לך את סוד גלגול הנשמות בסיפור הזה שראית. אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך. ששלושת האנשים שראית היום מתחת לאילן עם המעיין שעבר זה לא אנשים שהיו פה בעולם הזה פעם ראשונה. שלושת האנשים האלו זה שלושת אנשים שכבר היו פה בעולם הזה. שתי האנשים הראשונים היו שתי אנשים שהיה להם משפט ביניהם. הבן אדם הראשון שזה אותו שר שנפל לו הכסף זה הבן אדם שהיה חייב כסף. והוא היה צריך להביא כסף הבן אדם השני שבא ולקח את הכסף. מה קרה? שתיהם הגיעו לשופט בבית המשפט בבית הדין, וכאשר באו לדין תורה, הבן אדם הראשון, השר הזה, מה עשה? שיחד את מי את השופט? שיחד אותו, והשוחד יעוור עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. אם השוחד מעוור עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים, כל שכן, אנשים פשוטים. מה עשה? שיחד אותו, והוא פסק, השופט הזה, לטובתו. מה הקדוש ברוך הוא גלגל? הקדוש ברוך הוא העניש את שתי האנשים האלו, גם את מה? גם את הבן אדם הזה, שהיה חייב את הכסף, וגם את השופט, שיחזרו בגלגול. אותו בן אדם שמה היה חייב את הכסף, חזר בגלגול של אותו שר. ובאותו ארנק היה בדיוק סכום כסף שהיה חייב לבן אדם מספר 2 באותו פרשה בגלגול הקודם. אבל מה קרה? הבן אדם השופט, שזה כביכול אותו רב שהיה בדין תורה וש... וקיבל שוחד, הוא היה צריך לקבל על זה עונש. מה הוא חזר? הבן אדם שיה... שצריך לקבל את הכסף חזר בגלגול, לקח את הכסף בדיוק מה שמגיע לו. הבן אדם השלישי זה אותו אני. אותו אני זה היה אותו שופט. אותו שופט שהיה בדין תורה. חזר המשחד בגלגול הקודם והתחיל להכות מכות נמרצות עד זוב דם את הבן המ... אדם השלישי. מי זה? אותו שופט שהיה בדין תורה. אמר לו הבעל שם טוב הקדוש של ממזריץ' זה מה שאומר הזוהר הקדוש. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אילן אין גלגוליה, לי תסדר קודם מאוד. אלה אין דיניה, כלומר הדינים שאתה רואה פה שנעשים בעולם הזה זה תדע לך לא דבר שהתחיל מעכשיו, דבר שהתחיל ממה עוד מהגלגולים הקודמים של זה. וזה רבותיי המוסר ההשכל הגדול ביותר שאפשר ללמוד מהסיפור של הבעל שם טוב הקדוש. ובכלל מהמילים של הזוהר הקדוש זה בעצם להורות לנו לחזק אותנו באמונה.